רק על דודו ודני, ממש לא, הוא על כולנו. הוא על העתיד שלכם, הוא על המשא ומתן שלכם, על זה שהסכם השכר שלכם מאפריל עד עכשיו עוד לא הייתה ישיבה אחת. אחת! יש להם זמן לכל הישיבות שבעולם. לפטר, יש להם זמן לעשות ישיבות. לצמצם, יש להם זמן. לעשות שינוי ארגוני, יש להם זמן. לעשות שינוי נהלים, יש להם זמן. לצמצם את הארוחה, יש להם זמן. אבל הסכם שכר, לא היה להם זמן מאפריל. אנחנו כבר ביולי. 3 חודשים, האנשים האלה לא היה להם זמן. הם לומדים את השכר. אני צריך להם אותם את השכר, השכר אצלהם. ולכן מה שהיה שנה שעברה, שהם סחבו אותנו שנה במשא ומתן של השכר, לא יהיה השנה. ועל זה סכסוך העבודה קודם כל בראש ובראשונה. זה הסעיף הראשון בסכסוך העבודה. גרירת רגליים, סחבת, במשא ומתן לתוספות שכר שהיה צריך להיפתח בראשון לאפריל, לא בסוף אפריל, בראשון לאפריל. זה הסעיף הראשון, עליו אתם יכולים להצביע. הסעיף השני, התנכלות, וכך אני אומר את זה, חד משמעית, לוועד העובדים ובראשם יושב ראש הוועד. הם עד היום לא יודעים להסביר לי על מה דני מושעה. דני לא הוגשה נגדו תלונה במשטרה, לא התלוננו עליו, לא כלום, בסך הכל היה שם בשביל להפריד. הם לא יודעים, הוא התלהם. מה זה התלהם? ירים את הכל? גם אני מרים את הכל כשאני מתעצבן. מדינה דמוקרטית. ואם אני רואה איזושהי קטטה כזו או אחרת, גם אני מרים את הכל, כן? בשביל לעצור אותה. מה קרה? מי לא מרים את הכל? ישראל הלא מתלהמת. שיגידו לי פה... ראש הממשלה לא מרים את הכל. מרים. שרים בכנסת לא מרימים את הכל. ח"כים לא מרימים את הכל. אז מה, הם מושעים? לא. זה תפקידו של ועד עובדים. כן, אם צריך להרים את הכל, מותר לו להרים את הכל. על זה לא משעים. אין להם שום דבר אחר. דני התקשר, הזמין אנשים. את שמעת אותו? לא, אבל ראיתי אותו עושה עם הפלאפון ככה. מה זה זאת? על זה משעים. עובד שמוערך, ואומרים לא, דני מוערך, הוא עובד טוב, הוא מלגזן טוב. אני לא יודעת שהוא מלגזן, עכשיו יודע שהוא מלגזן לפחות. עובד משמרות, לילה, צהריים, הוא בסדר, אבל הוא הרים את הטלפון. מה זה? אולי היה לו צלצול, אולי אשתו הייתה על הקו. על זה משעים? אבל ההתנכלות לוועד העובדים זה לא רק השעיה הזו. זה כל הזמן ניסיון להתנכל, להתנפל ולפגוע בוועד העובדים. גם בעובדים עצמם. העובדים עצמם, אני חושב שאנחנו בכלא. הסעיף השני, או השלישי, לא חשוב ההיררכיה כרגע. הפרה בוטה של ההסכם הקיבוצי. על פי ההסכם הקיבוצי, כתוב בסעיף 67 להסכם, ואני חתמתי עליו, אני עשיתי את ההסכם הזה, 49 עמודים. אנחנו ישבנו עליו שנה, חצי שנה אצלי במשרד. אבל 48 עמודים, סליחה, לא 49, אני עשיתי אותם. במו ידיי, סעיף. סעיף 67 להסכם הקיבוצי אומר חד משמעית, כל שינוי ארגוני במפעל יהיה בהסכמת נציגות העובדים. כתבנו להם מכתב, האיגוד המקצועי פרדי הוציא להם מכתב ב-25 לחודש, אני אמרתי להם את זה אתמול גם בישיבה. מ-25 לחודש עד עכשיו לא מצאתם זמן לענות לנו למכתב שאנחנו מבקשים להפסיק את הנושא הארגוני הזה שהכנסתם פה בדלת אחורית ולנהל איתנו משא ומתן על זה. ודודו צודק, הוא אמר למה אתם רוצים ממני? תלכו לאיגוד המקצועי, כי הוא הצד להסכם הקיבוצי על פי החוק, אני לא יכול לחתום איתכם. מי שיכול לחתום איתכם על פי חוק זה רק האיגוד המקצועי, לא אני. אבל לזה הם לא הסכימו, זה כבר לא מצא חן ביניהם, אז הם בישלו לו את התרגיל המסריח. כן, בישלו לו תרגיל מסריח, מה לעשות? כמו היועצת הארגונית שאמרה ולכן ההפרה של הסעיף הזה, סעיף 67, היא הפרה בוטה של ההסכם הקיבוצי, וזו עילה לסכסוך עבודה. אנחנו מתנגדים באופן נחרץ להתנהלות הזו של היועצים הארגוניים כמו שהם נמצאים פה, עם מצלמות ועם פלאפונים והקלטות. לא יהיה. בשום פנים ואופן לא יהיה. אם זה יימשך, אנחנו ניתן לכם פלאפונים, תקליטו כל מנהל שמדבר איתכם. נראה אותם איך הם עובדים. ואני אומר לכם שבתוך הסכסוך ישנו גם סעיף של הכפשת יושב ראש הוועד והחבר והסגן שלו באותן תמונות נלוזות, וזו הפרה, וזו עברה על החוק. אנחנו בודקים את זה עכשיו מבחינה משפטית, ואני יכול להגיד את חוות דעת הראשונית שקיבלנו, דינה של עבירה כזו 5 שנות מאסר. אם זה נכון בסופו של יום. אם זה נכון בסופו של יום. שמה שהיועצת המשפטית שלנו עכשיו בודקת, מה שעכשיו יושב בודק את העניין. אנחנו נגיש תלונה במשטרה,
ונגיש תביעה לבית המשפט על הפרסום של התמונות האלה כפי שהם פרסמו אותם. ואני יכול לומר לכם, לזכותו של ברק, כשהעבירו לי את התמונות, הרמתי טלפון לברק ואמרתי לו, תקשיב ברק, יש לך בדיוק דקה להוריד את התמונות האלה מהשאר, אם אתה לא מוריד אותם, אני בא למפעל. יהיה תוהו ובוהו, יש גבול לכל תעלול. לזכותו יאמר, הוא אומר לי, אשר אני עמום, אני כבר הולך לתת הוראה שיורידו אותם. הוא נתן הוראה והורידו אותם. אבל מישהו כבר הספיק לעשות את זה. זאת אומרת שמישהו פה בהנהלה המקומית, היה לו בראש המעוות שלו לעשות את ההכפשה הזו, לפגוע בכבודם של האנשים שבסך הכל הם רוצים לייצג את העובדים שלהם נאמנה, זה הכל. ובאופן דמוקרטי. אלה הם הדברים, חברים. על זה אנחנו מכריזים סכסוך עבודה. ועל זה אני צריך את ההצבעה שלכם הדמוקרטית. ואני אעשה הצבעה, ותרימו את הידיים באופן חופשי ודמוקרטי. רק דקה, אתם עוד לא מראים כלום. אני יכול בואו כולם קדימה. למען הסר ספק. ולמען גילוי נאות. דודו, אתה לא מתערב. למען הסר ספק, אני אומר לכם. כל אחד שיצביע באופן החופשי והדמוקרטי. תרימו את השלטים. נו כבר, תרימו את השלטים. תוריד את השלט. נמצאת פה אפילו משטרה. אני אומר לכם, בכדי שתעשו את זה באופן הכי חופשי, שאף אחד לא יאיים עליכם ולא כלום. אני שמח שהם פה. כשאמרו לי שאנחנו רוצים לבוא, אמרתי להם בכבוד רב. תבואו תראו שאין פה אינדיאנים. תבואו תראו שיש פה אנשים שרוצים לבוא רק להתפרנס בכבוד, להביא את הלחם שלהם הביתה בכבוד. אנשים שעובדים ב-6 בבוקר עד 12 בלילה. אנשים שעובדים 12 שעות ביום בשביל 6,000 שקל. יש פה אנשים, אם הייתי יכול לעשות סיור למשטרה בפנים בתוך המפעל עכשיו, להראות להם איך נשים עם מעילים וניילונים במינוס 40 מעלות בתוך הבתי קירור האלה. על האנשים האלה להגיד עבריינים, על האנשים האלה להגיד פושעים, על האנשים האלה להגיד מפירי סדר. אלה מפירי הסדר. הם מפירי הסדר. הם המכפישים. ולכן אני רוצה שההצבעה תהיה פה דמוקרטית. פרדי, איפה אתה? אתה רושם. מי בעד הכרזת סכסוך עבודה לפי סעיף 5א, 5ב? דקה. עד להגעה של השבתה הם צריכים להשבית את המפעל. מי בעד שירים את היד? להוריד את הידיים בבקשה. דקה. מי נגד? מי נגד אני שואל? אין נגד. יש מישהו שנמנע ומותר להימנע? בבקשה, אחד נמנע. יש עוד מישהו שנמנע? אחד נמנע, פרדי, תרשם אחד נמנע. אני שואל עוד הפעם. שקט! חבר'ה, הלו! היי! מה אני צריך להיות? אמרתי שההצבעה היא דמוקרטית. תקשיבו טוב מה שאני אומר לכם עכשיו. תקשיבו למה שאני אומר ואתם מכירים אותי מספיק ימים. אף אחד פה שלא יעיז להשפיע על אף אחד. שקט, הלו! אם מישהו יעז להשפיע על מישהו בדבר כזה, אני אתן את האישור לפטר אותו. ותלכו לאן שאתם רוצים אחר כך. שקט. אל תשחקו איתי במשחקים האלה. ההצבעה היא דמוקרטית. הניהול פה היא דמוקרטי. היינו פה דמוקרטים 3 שנים ואנחנו נמשיך להיות דמוקרטים כל הזמן. אנחנו בדמוקרטיה. אף אחד שלא ייקח את זה מאיתנו. מותר לבן אדם להצביע לפי רצונו. בני אדם. כפי שאני לא בחרתי בביבי לראש ממשלה, הוא ראש ממשלה שלי. אז מה אם לא בחרתי בו? הוא נבחר, הוא ראש ממשלה שלי לטוב ולרע. אין לי מה לעשות. זו הדמוקרטיה. אני רוצה להודות לכם על זה שהצבעתם, אישרתם את הסכסוך עבודה. אני מבקש, אתם חוזרים לעבודה, לא עושים שום בעיות, שום עצירת מכונות, שום כלום בלי אישור שלנו. שלנו זה אני, אשר שמואלי, דרך פרדי, מה שמוריד לכם לשטח כמו שאתם יודעים. ואם כשאני צריך להשבית, אני לא אגיד לכם תשביתו, וישב במשרד. זה כמו שאני עושה אספה כללית כזו, אני בא בעצמי, יוצא מהמשרד ובא לפה. ואתם מכירים אותי מספיק פעמים. גם כשחתמתי על הסכמים קיבוציים, אם הם היו טובים או לא טובים, באתי ועמדתי בחדר האוכל מולכם. גם אם מצא חן ביניכם או לא, עמדתי והסברתי למה. כשהיה טוב וגם כשהיה פחות טוב.
אני תמיד אעמוד פה, בכל צעד שאני אעשה. אני אהיה איתכם ולא מאחורי גבכם. אני אהיה לפניכם, אבל לא מאחוריכם. אני רק רוצה הבטחה אחת מכם. שקט, חבר'ה, רגע. איזושהי התלהבות יתר. ואף אחד שלא יעשה לי פה איזשהם צעדים שהם יפילו אותנו אחר כך ונהיה במצב לא חוקי. הכל ממשיך לעבוד במפעל כדת וכדין. אתם תשמרו על המפעל הזה, כי המפעל הזה הוא שלכם. המפעל הזה הוא שלכם. מנהלים באים, מנהלים הולכים. אני אזכיר לכם שהיה פה מנהל עמית. ביום שחתמנו על ההסכם הקיבוצי אצלי במשרד, באותו יום הודיעו לו שהוא עובר ליוקנעם. לא לקח אפילו יום אחד, אמרו לו בעוד שבועיים אתה ביוקנעם. אתם זוכרים? הוא זכה. הוא היה מנהל הגון. היה בן אדם טוב. אבל אין אצלם, אני יכול להזכיר לכם כמה מנהלים משאבי אנוש שלחו פה הביתה. אני אומר לכם, אם נפעל, ואנחנו נפעל באופן החוקי, אנחנו נצליח. הצדק יצא לאור, דודו יהיה בעבודה, ואני אהיה בעבודה פתח. בוא ניתן, תפרק. תודה לכולם.